אז שלום לכולם וברוכים הבאים לפודקאסט שלנו. איתי נמצא היום יוני רום, אנחנו הולכים לבוא ולדבר איתו וללמוד הרבה מאוד על התהליך שהוא עבר. יוני רום למד איתי בישיבה במשך כמה שנים טובות, אנחנו מכירים כבר 6-7 שנים, עברנו את הצבא ביחד, את המילואים ביחד והכל, והוא רכש, הוא ואשתו, רכשו דירה בעזרת הליווי שלי, ואנחנו באים לשאול אותו שאלות, לראות איפה הוא היה לפני זה, איפה הוא אחרי זה, מה הוא חושב על זה. בכבוד יוני, תציג את עצמך. כן, אז כמו שקוראים לי יוני רום, באמת למדתי איתך 6 שנים. אני כן אגיד לפני שאני מתחיל מאיפה אני מגיע ומה הסיפור שלי וכל זה, המטרה שלי היא באמת, היא לעזור לציבור, כלומר לא, אני מרגיש שיש אנשים שמפחדים, שמנסים למכור להם משהו. יעני, בן אדם רואה פודקאסט ואומר, בואנה, מנסים למכור לי איזשהו מוצר, ואז ישר מרחיק אותם. אני אומר מראש, בגלל שאני כבר לקוח שלך וכבר הייתי שם, אני לא צריך ממך שום דבר, אני רוצה נטו לעזור לקהל צופים שלך, שיבינו, אני בן אדם נורמלי מהשורה, אין לי שום דבר מיוחד, לא היה לי שום הכשרה לשום כלום, הייתי בחור ישיבה, הייתי בצבא, כמו כולם, סיימתי, ופשוט אחרי שיחות איתך, הגעתי משום מקום ללקנות דירה. אין לי אמצעים יותר מכל בן אדם אחר, אולי באמת היה לי קצת עזרה בגלל המשכורת בצבא וכל מיני עוד גורמים של כסף שהיו, אבל זה לא העניין. הייתי בן אדם נורמלי לחלוטין, ובסוף יש לי דירה, ואם זה משהו שכולם כוספים אליו בסוף, ופשוט לא מצליחים למצוא את הדרך, אז אני בעזרת השם מנסה בזמן שיש לנו באמת להראות איך זה כן אפשרי. יפה מאוד. ממש הקדמה יפה ופתיחה יפה. אז באמת אני רוצה שתדבר קודם כל על מה שאמרת קצת לפני זה, שאמרת שהדירה, ותכף אנחנו נגיע גם לפרטים הטכניים והכל, ואיך זה קרה ומה היה, אבל הדירה זה התוצר לוואי של התהליך שעברת בפני עצמך. אז בוא תדבר קצת איך ראית את העניין הזה של כסף, גישה לכסף, מחשבה על כסף, על השקעות, על אפילו בלי קשר לנדל"ן ושוק ההון, דברים כאלה. איך היית לפני שבכלל ראית את כל זה? כמו שאמרת, זה בכלל לא קשור לתהליך שעברנו, זה הרבה לפני זה היינו במילואים, וכבר אז אני זוכר שבאת אליי והתחלת לבקש ספרים וללמוד ולראות, ואמרת כאילו, איך אני אקנה את הדירה שלי? זה מצחיק, זה היה לפני כאילו, לא יותר מדי זמן. זה היה כלום זמן. זה היה לפני שנה. וכשהיית אז, אתה כאילו אמרת, כאילו זה היה בראש שלך שלא יודע, איך עוד כמה שנים תקנה, ופתאום בשנייה אחת זה קרה, וזה קרה מאוד מהר, ועכשיו אתה בעלים של דירה בישראל, שכנראה שאתה יותר מ-99.9% מהאנשים בגיל שלך, מהבחינה של עולם ההשקעות. אז זהו, אז זה מה שמעניין, התהליך בעצם שעברת, אז בוא תספר קצת איך היית לפני זה. אני חושב שבגלל שהשינוי העיקרי שעברתי, זה לאו דווקא בקנייה עצמה, אלא באיך שאני מסתכל על הדברים, איך שאנחנו קוראים במיינדסט, אז זה שקניתי דירה רק ממשש לי את זה שהמיינדסט הזה נכון, ואני ממשיך לחיות על פי... מהשש. כן, כלומר, עכשיו אני ממשיך לחיות על פי העקרונות האלה שלמדתי. כלומר, עצם הדירה, זה שהיא שם זה מעולה, וזה נותן לי את היציבות ואת החופש ואת הרוגע. אבל הראש שנוצר לי מכל התהליך שקרה לי בעקבות הקנייה הזאת של הדירה, זה מה שנשאר איתי, וזה מה שמשפיע לי על כל שאר החיים באמת. זה עיקר מה ש... זאת אומרת שעברת את התהליך, הדירה היא בכלל המקום שני, המקום הראשון של החיים שלך משפיעים עכשיו, זה ההסתכלות שלך. לגמרי, לחלוטין. בכל תחום אני רואה שזה שיפר אותי, אם זה בזוגיות, אם זה בקשרים שלי עם חברים, בקשרים שלי עם אנשים שמעליי, שמתחתיי, שבצדדים שלי, בקשרים שלי עם ההורים שלי, איך שאני מסתכל על העבודה שלי, על מה שאני עושה, על הלימוד תורה שלי, על הכל זה משנה. והדירה, בסדר, זה גב כלכלי, זה טוב, זה אחלה, זה חופש, אבל זה היה בא גם בלי. אחרי שקניתי, אמרתי, עזוב את השינוי שקניתי לי, זה עזרתי לי לשאר החיים. מה שעברתי, זה באמת מה ששינה אותי. הרכישה עצמה של הדירה בפועל, זה לא באמת היה האישו. בשבילי, מה שהתחיל את כל התהליך הזה הרבה לפני, ואני אומר את זה כבר לצופים, הרעיון זה היה ששיניתי את התודעה שלי. איך אני מסתכל על כסף, איך אני מסתכל על הצלחה, איך אני מסתכל על כישלון. הדירה זה היה נטו תוצאה שיצא מכל זה על הדרך. שזה כאילו ברגע שבאמת הייתי מוכן והיה לי את הראייה הזאת על החיים, אז בשנייה שצצה לי ההזדמנות הזאת, פשוט קפצתי עליה כי ראיתי שזה קל. אבל באמת זה התחיל הרבה לפני. אני זוכר, סיימנו בדיוק את הצבא, לכל מי שלא יודע מה זה ישיבת הסדר. יש לך, אתה לומד בישיבה, ואז אחר כך אתה לומד אתה הולך לשירות צבאי, ואז אחר כך אתה ממשיך בישיבה. אז בשלב הזה של השירות, של הלימוד אחרי השירות, כולם מתחילים כזה כבר לחשוב על העתיד. זה לפעמים קצת הופק ללימוד, אבל זה לא העניין. אתה חושב על מה אתה עושה בעתיד, ואתה, נראה לי כבר בצבא התחלת לקרוא כמויות של ספרים ולראות כמויות של פודקאסטים על כסף, הצלחה, שוק ההון, ביטקוין, על מה לא.
ולאט לאט התחלת לטפטף את זה לחבר'ה בשיעור, ואני זוכר שיחות שלנו ארוכות ולא הבנתי. ולאט לאט התהליך הזה של שיח איתך ולהבין איך כסף עובד, איך אנשים עובדים, איך הצלחה עובדת, איך דברים קורים, לאט לאט זה פשוט שינה לי את התודעה שבאמת הובילה לדירה. אז אפשר לדבר על כל הדברים האלה, כי באמת זה מה שהוביל אותי לקנות את הדירה. אני אגיד כבר מראש, אני אעשה ספוילר איך זה קרה בסוף. בסוף איך קניתי דירה, אתה העלית משהו על 90-10, שנוכל להסביר מה זה, אבל זה כאילו 90-10, אמרתי, וואו, זה נראה טיל, בדיוק התהרסתי, פתאום גם כסף שהשקעתי בחול, פתאום חזר אליי, לא כמות גדולה, אבל פתאום חזר אליי כי הייתה מוקפאת, כסף שלי מהצבא, הוצאתי את כל הפקדונות, פתאום ראינו שאנחנו עומדים להתחתן, יהיה עוד קצת כסף משם, היה קצת תמיכה מההורים שלה, ואמרתי, וואו, אבני, אני בא אליך, אנחנו מדברים ונראה מה אני יכול לעשות. אני זוכר, באתי אליך לבית, ישבנו 3 שעות, לא יותר, ופשוט שאלתי אותך, כל שאלה אפשרית, בסוף הישיבה הזאת, ידעתי בדיוק מה אני רוצה לעשות, בדיוק איזה דירה אני קונה, בדיוק איזה בניין, בדיוק איזה, הכל. הכל היה סגור אחרי 3 שעות. כלומר, החצי שנה של דיבורים לפני כן, הובילו לכך שאני יכול ומסוגל לקנות דירה תוך 3 שעות. אבל מה שאני רוצה להעביר לכל הצופים זה שזה היה 6 חודשים לפני כן של שינוי תודעה. לקנות את הדירה זה שטויות. זה באמת שטויות. בזמן אנחנו לומדים מזה באמת. וזה נכון גם לא רק בדירה, זה נכון בכל החיים הפיננסיים שלנו. שהפרטים הטכניים שעליהם אנשים חושבים שהם מתעכבים, זה לא העניין. אני רואה כל כך הרבה דברים, כל כך הרבה מידע על סרטונים על איזה דירה ואיזה השקעה ואיזה זה, וזה כל כך לא קשור. כאילו, העניין הוא התהליך שתעבור. בן אדם שאם הוא קנה דירה או לא קנה דירה, זה לא בגלל שהוא לא מצא את ההשקעה הכי טובה. אם לא קנית דירה, זה בגלל שאתה לא במצב התודעתי הזה שאתה צריך לבוא שאתה מבין שאתה חייב לבוא ולקנות דירה. אם אדם אומר לי שהוא קנה דירה להשקעה, לא מעניין אותי בכלל, אני לא שואל אותו מה התשואה, אני לא שואל אותו איך הוא חקר את השכונה, אני לא שואל אותו מאיפה הוא הביא את הכסף. קודם כל אני אומר לו, איך הגעת למצב שאתה מבין שאתה צריך להשקיע בנדל"ן, שאתה חייב לקנות את הדירה הראשונה שלך, שאתה בא ומתחיל לדבר עם משרדים של קבלנים, אתה בא ויוצר קשר עם עורכי דין, שאתה יוצר קשר עם האוכלוסייה שמסתובבת שם כדי לראות באמת מי נמצא שם. זה מה שמעניין, איך הוא קנה בצד הטכני, זה באמת השטויות, וזה נכון, אם אנחנו לוקחים את זה, זה בדירה, אבל זה גם בכל שאר החיים. זאת אומרת, גם בכל שאר החיים, אנשים חושבים שהסיבה שלו יהיה להם מספיק כסף, והסיבה שהם פעם לא יהיו בחופש, והם לא יכולו להרשות לעצמם מה שאתם רוצים, ולהיות זמן עם הילדים, זה בגלל הפן הטכני, שאני לא מרוויח מספיק, ואני לא ככה, ואני צריך עוד לעבור איזו עבודה כדי לקבל עוד תוספת, וכל דברים כאלה. זה לא נכון. הראש שלכם נמצא במסלול הלא נכון. ברגע שתעברו למסלול הזה, עם אותה משכורת, אני מבטיח לכם, יש אנשים שעכשיו עושים צעדים, שבעוד 20 שנה אתם תהיו בככה פער. איך אתה מסביר את זה? זה איפה שהראש שלך נמצא. ולכן זה מה שצריך להשפיע עליו, וזה מה שאנחנו גם עושים ברגע שאנחנו מפיצים את הפודקאסט ועוד דברים כאלה ברשתות, שזה מה שמתחיל להשפיע. לבוא ולהגיד איך קונים את הדירה, זה כמו שאמרת, בשיחה של 3 שעות, אנחנו פותרים את זה מההתחלה, מה-000 עד ה-100% שכבר אתה חותם על החוזה, אתה פותר את זה ב3 שעות. העניין זה ההתבשלות, כמו שאמרת, ההבנה במשך חצי שנה, ויש אנשים ש30 שנה לא מבינים את זה, של איך מתנהל העולם של הכסף, איך מתנהל העולם של ההשקעות, למה אנחנו צריכים לשאוף. לגמרי, אני חושב שעוד הרבה לפני כן, כאילו, אם היית בא לבן אדם, סתם ככה מהרחוב, בן אדם סטנדרטי, שעם כל התובנות של פעם, של זה, אתה אומר לו, תשמע, דירה, עורכי דין, ייעוץ משכנתאות, וזהו כזה. וואו, כאילו, מה אתה רוצה ממני? ולא רק מה אתה רוצה ממני, גם אני לפחות, מאיפה שאני מגיע, ואני חושב, לא רק מהציבור הדתי, אני יודע שכשהייתם בישיבה, זה בכלל היה שיח, אבל אני חושב, כל בן אדם חילוני, כל בן אדם נורמלי, הוא מכיר את המשפטים כמו, אחי, כסף זה לא הכל בחיים. כלומר, אם אתה רואה באדם שמדבר פה כסף ומינוף וסחירות ולהגדיל הון, הוא כזה, אחי, למה ככה? כסף זה לא הכל בחיים. והוא יגיד לך משפטים כמו... מה עם המשפחה? כן. העיקר הבריאות. אתה יודע, בסוף שאתה מת, אז כאילו, אתה משאיר את הכסף בחוץ, אתה מת כאילו בלי בגדים, כאילו... אוקיי, ואז זה כאילו, זה הסיבה למה לא לקנות דירה. אבל אותו בן אדם יעבוד לא רק 9 to 5, יתחן את התחת שלו, כל החיים שלו באיזה משרה, והוא יתלונן על זה שהמשכורת לא גבוהה מספיק, אז פתאום כסף זה כן חשוב. אבל כשאנחנו מגיעים לדירה, לא, אחי, כסף זה לא חשוב. אז אם אתה נופל עליו עם הדירה, זה כאילו, וואו, כסף זה לא חשוב. אתה צריך, קודם כל, אח שלי, בוא תשב, בוא נבין מה החשיבות של כסף. למה כסף זה חשוב? ואני זוכר כבחור ישיבה, לי זה היה קריטי להבין, כי באמת, כשאתה לומד תורה כל היום, כסף זה דבר פסול, כסף זה דבר רע, או לפחות ככה משום מה אתה מבין. ברור לי שהעולם התורה לא אומר את זה בכלל. ההפך, כל הגדולים צריכים להיות כהן גדול, זה צריכים להיות עשירים. צריכים להיות מבוססים מאוד, זה נכון. זה לא יהיה שיעור תורה עכשיו, אבל אני חושב שאחד הדברים הגדולים שכסף יכול לתן, ואני זוכר למדתי את זה מהספר שנתת לי, אבא עשיר, אבא עני, שאגב, אם מישהו רוצה לקנות דירה, חייב לקנות את הספר הזה. לא בשביל הדירה, בשביל המיינדסט. זה ספר בסיס.
אבא עשיר אבא, אין הנה, זה מה הנקודה. לתאר. אני אומר לאנשים לקרוא את הספר, הם קוראים כמה עמודים והם מאוד מתאכזבים, כי הם אומרים לי כאילו, הוא לא מלמד, הוא רק מדבר, והוא רק זה. ואנשים לא מבינים שלקנות את הדירה זה לא העניין פה זה המסלולים, הוא מדבר על שתי מסלולים שונים לגמרי של חיים, שהם יוצרים את כל ההבדל. וכשהאדם אומר לי את זה, אני אומר, לא הבנת כלום מהספר. הוא לא אמור לבוא ולהגיד לך כמה מס תשלם בארץ על דירה שנייה, ואיך אתה יכול לבחור את האזור ההשקעה. הוא לא צריך לדבר על זה, הוא צריך לדבר על קודם כל, למה אתה צריך, באיזה מסלול בחרת לחיות, באיזה מסלול בחרת להשקיע את הכסף שלך. לגמרי. הוא דיבר שם באחד הפרקים, אני לא יודע אם זה היה ממנו, או פשוט שיחה איתך. המושג חופש כלכלי, שכולם רוצים לדבר עליו, למה חשוב לי להרוויח כסף, או למה חשוב לי לקנות את הדירה בשביל להגיע ליציבות כלכלית, וזה קריטי. אני בסוף, או כל בן אדם, רוצה להגשים את החלומות שלו. עכשיו, יש דברים בעולם הזה, שאין מה לעשות, אנחנו חייבים לספק. והסיפוקים האלה קורים על ידי כסף. כלומר, אני חייב שיהיה לי אוכל, אני חייב שיהיה לי חינוך לילדים שלי, אני חייב שיהיה לי, לא חייב, רכב, כל מיני דברים שהם מצרכים must. הבעיה קורית, זה זה נהיה העיקר, כלומר, אתה רודף אחרי זה, ואז זה מסית אותך ממה שאתה באמת רוצה לעשות בחיים. אתה באמת רוצה להיות, לא יודע, נגן כינור, אבל אתה מדי עסוק בלשלם את הסחירות שלך, שאין לך זמן להתפתח בזה. אז אם היה לך מספיק כסף כדי שכל העניינים האלה לא יהיו בעיה בשבילך, ואז אתה יודע, יש לי כסף, וכל מה שמעניין אותי עכשיו זה לנגן בכינור, ועכשיו אני באמת יכול להגשים את החלומות שלי. בשבילי, כשאני שמעתי את זה, אמרתי, וואו, כסף זה לא פסול, זה כלי שיעזור לי להגשים את החלומות לא ישירות, בעקיפין. אני זוכר שזה היה המסר שכשדיברנו על זה, וזה היה כל כך, זה שינה לי את הכל. ואם אנשים לא מבינים את זה, או עזוב, מה הם יגידו? וזה, אתה בטח התמודדת עם זה. הם יגידו, נראה לך שאתה תעצור שם, נראה לך שאתה תעשה את המיליון שלך, ואז אתה תעצור? לא, כסף גורר כסף. נכון, שמעת את זה? בטח. נו. אז אני אומר להם, קודם כל, אז למה להחליט עכשיו? אני אגיע לשם, ואז אני אחליט אם אני רוצה לעצור או לא לעצור, אבל לפחות שיהיה לי את האופציה. לך כרגע אין את האופציה לעשות מה שאתה רוצה. תגיע למצב שאתה יכול לעשות מה שאתה רוצה אם אתה רוצה. ודרך אגב, הרבה אנשים, דווקא כשאתה מגיע לשלב הזה, זה כאילו השאלה הזאת היא מביאה את העניין הזה שאנשים לא תופסים נכון את העניין הזה של הכסף. ברגע שאתה מגיע לשלב הזה, הכסף הוא כמו משחק, הוא כבר נהיה עוד תחביב שלך. אני לא מכיר מישהו שמשקיע ברמות האלה כבר, שהוא יכול לצאת לחופש הכלכלי כשכולם רוצים, וזה עדיין בשבילו כסף, זה משהו הישרדותי שצריך להשיג אותו ולעבוד קשה בשבילו. זה כבר נהיה נטו משחק. אני לוקח מפה, מעביר לפה, לוקח את זה, משתמש בזה, לוקח אותו כמשקיע, עושה לו ככה. ולכן אתה מסתכל בצורה אחרת. עכשיו, נכון, אם אתה בעלים של חברה והכל, אז ברור שזה יטריל אותך, אבל כשאתה בעלים של חברה, אתה לא בעולם של ההשקעות, אתה בעולם של ההכנסה האקטיבית, ולכן זה יטרוף לך את כל החיים. אבל אם אתה בעולם של ההשקעות שלך, ולשם אתה מגיע, ורוב הכסף שלך נמצא בהון, כמה זה כבר מעסיק מהזה שלך? כמה אני מכיר אנשים שיש להם 5 דירות. כאילו, כמה זה מעסיק מהיום-יום שלך, שזה באמת מפריע לך להגשים את כל החלומות, ולהיות עם המשפחה שלך, ולהפוך 5 דירות ל10 דירות, זה הרבה יותר קל מאשר להגיע לדירה הראשונה על ידי עבודה. אז אתה בעצם אומר לכל האנשים שהם מפחדים להתעסק בכסף, כי אז אם אני מתעסק בכסף, כל החיים שלי יהיו רק כסף, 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 ולא יהיה לי זמן, לא למשפחה שלי, לא לילדה, לא לכלום. אז אתה בעצם אומר להם, שומעים, כסף, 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 זה, דבר ראשון, תשלוט בזה, תהיה חזק. דבר שני, אתה אומר, בסדר, אל תהיה מנכ"ל של חברה, פשוט שיהיו לך 2-3 נכסים, שיניבו לך את כל ההון שלך, ואז בגיל 50 אתה יכול לצאת לפנסיה בלי לדאוג על כלום. וזה דברים שקורים מהצד בכלל. העבודה שלך זה נטו כלי כאילו להתפרנס ולהכיל את כל הבתים האלה, אבל הבתים האלה זה מה שמרוויח לך את עיקר ההון, ואז זה ייתן לי זמן שאני אוכל לעשות מה שבא לי. וזה גם נכון, כי אני יודע על קרובי משפחה שלי, שיש לו כמה נכסים, והוא יכול להרשות לעצמו באמת לעשות מה שבא לו. הוא לא מחויב לשום עבודה, להפך, הוא עובד כי הוא רוצה. אנחנו רוצים להגיע למצב, וזה אולי גם מוסיף לנקודה. אם אתה רוצה גם להרוויח הרבה כסף, חלק מזה זה כנראה שאתה תצטרך לעבוד במה שאתה אוהב. כי אם אתה לא אוהב את זה, אתה כנראה לא תעשה את זה. אז אתה אומר, כל החיים שלך יהיו כסף, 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 זה לא נכון. כל החיים שלך יהיו עבודה, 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 כי אתה אוהב את זה. המטרה של כסף, או לפחות איך שאנחנו שמנו את זה, זה שיהיה לך את הזמן להתעסק במה שחשוב לך. אז אם חשוב לך ילדים, זה ילדים, ואם חשוב לך עבודה, זה יהיה לך עבודה. אתה תחליט מה חשוב לך באותו שלב. אבל זה לפחות ייתן לך את הכלי הזה לחופש. שאתה לא תצטרך לשרוד. אתה תוכל כבר להיות חופשי. ונראה לי זה גם השלב הראשון. שלב שני, זה באמת למתקדמים. אני חושב זה כבר איפה שאני רוצה להיות. זה שכסף זה כלי של עוצמה. כל המשפט המפורסם שבעל המאה הוא בעל הדעה, כלומר, אנשים עם כסף הם אנשים עם עוצמה, ונראה לי המלחמה הזאת
זה הדוגמה הכי חזקה. אני לא יודע מה, כנראה שאתה נחשפת לזה. זה שולט בהכל. כלומר, יש לך כסף, יש לך חופש. אין לך כסף, אין לך חופש. זה ברמה הגדולה מאוד. ואם זה ברמה של מדינות וחברות, כשאתה מגיע לרמה הקטנה, כאילו, אז תצאו לעצמך, בסדר, לשלוט על המדינה ומתי מתחילה מבזקת מלחמה, אתה לא יכול, אבל תשלוט על החיים שלך. שאתה תוכל להחליט איפה אתה רוצה להיות, אתה תוכל להחליט מה אתה רוצה לעשות, שלא יוכלו לפתות אותך בדברים, כי לך יהיה מספיק כסף. כל האנשים שנפלו לכל התרמיות, זה בגלל שהם היו צריכים כסף, בגלל שהם היו במקום הישרדותי. באדם שהוא לא במקום הישרדותי, הוא לא נופל לדברים כאלה. הוא לא נכשל בחיים שלו בדברים האלה, כי הוא יודע שיש לו את הרוגע שלו, והוא יודע שהוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. לגמרי. זאת אומרת שהמחסום הראשון זה קודם כל לפתור את העניין של הכסף, כל המגננות על כסף. אבל יש כל כך הרבה, זה לא נגמר. כאילו, אני רק עכשיו יכול לחשוב על דברים שלמדתי נטו מהתהליך הזה, הנה, נגיד, דוגמה הכי פשוטה שאני בטוח שמלא אנשים מתמודדים איתה, אני הייתי מהכי גרועים בזה, וזה השתנה לחלוטין. זה כמה אתה משקיע בדברים שסביבך. יש לך שתי דברים להשקיע בעיקר, יש לך זמן וכסף. במה אתה משקיע את הזמן ואת הכסף שלך, ובמה אתה לא. אני זוכר כילד, וואי, זה היה קיצוני. לא הייתי מוכן להוציא שקל על כלום. הייתי מעדיף שהכל אני אעשה בעצמי, מאשר שאני אשלם למישהו שיעשה את זה בשבילי. אני בטוח שכל אחד רואה את זה. פתאום, יש באמת מלא דוגמאות לזה. אני אתן כמה דוגמאות אחדות. יש לך עכשיו או לקנות פיצה, או להכין פיצה בעצמך. להכין פיצה בעצמך יותר זול, אבל לוקח יותר זמן. לקנות פיצה יותר יקר, אבל קורה תוך שנייה, ואתה עושה את זה, ואתה ממשיך הלאה עם החיים שלך. לא מדבר על כל חובבי הפיצות, ושאוהבים להכין את הפיצה של עצמם. להכין בשביל לשרוד. בדיוק, מדבר על מישהו שרוצה לאכול נטו. אבל מה, אותם אנשים שמוכנים לחסוך ולהשקיע זמן בלחסוך 50 שקל, כאילו, נשבר לך המדף, הארון נשבר לך, מה אתה תעשה? אתה תשרוף יום שישי שלם על לנסות לבנות את הארון מחדש וסלוטי, ואז יצא לך ארון מקובצ'אץ' במקום לשלם 200 שקל, לקנות ארון חדש או מדף חדש. כאילו, זה מה שעובר להם בראש. הם מקריבים כל כך הרבה זמן יקר בשביל שטויות, אבל בשביל דברים שבאמת חשובים, שם הם כבר לא מוכנים לשים את הכסף. כלומר, אם אני אגיד לאותו בן אדם, תגיד, יש לך עכשיו נגיד את בתהליך של לקנות דירה. עורך דין זה חשוב. עורך דין יבדוק את החוזה, אם הוא חוזה טוב או לא. יש פה עורך דין של 5,000, עורך דין של 10. עזוב, הוא יגיד לך, אני רוצה לקרוא את החוזה בעצמי, אני אביא את החוזה בצ'אט GPT. אח של אבא שלי, הוא עורך דין של זה, בוא תביא אותו לזה, אז הוא לגירושין, הוא עושה אותו דבר, עורך דין. אז כל מיני קומבינות, אני אעביר את החוזה בצ'אט GPT, העורך דין רק רוצה לקחת לי את הכסף, אבל לא הבנתי, אתה, כאילו, הדירה, זה מה שישאר לך כמויות של כסף. אם אתה עושה מהלך חכם אחד בדירה הזאת, נגיד שיצא לך מזה הפרש של 100,000. כלומר, הדיל הזה, בגלל שקנית בשכונה הזאת ולא בשכונה הזאת, בסוף, אחרי 5 שנים, זה עשה לך הפרש של 100,000. ה-100,000 האלה יהיו יותר מכל חלטורה וכל מדף שתתקן בחיים שלך. אם אתה אומר לעצמך, אני עכשיו, בעסקה הזאת, שלקחתי עורך דין קצת יותר יקר ויועץ משכנתאות קצת יותר יקר, בגלל זה הרווחתי 100,000 שקל, שזה לא הרבה בכלל. 100,000 שקל בעולם הנדל"ן זה כלום. בזכות ה100,000 שקל האלה, כל הדברים, כל הבעיות הכי קטנות בחיים שלי, זורק אותם על ה100,000 שקל האלה. בשנייה תלך לכל הסופרים הכי יקרים, לא תתווכח על דמי ניהול, לא תתווכח על כלום. כי זה לא משנה, זה לא משנה. זה כסף קטן, אני משקיע שעות, על בשביל מה? על בשביל מדף של 200 שקל, אבל בשביל דירה שההפרש בין 2 מיליון ל2.5, זה עצום, הם לא מוכנים להשקיע את הזמן וזה. אז פתאום אתה קולט את זה, אתה אומר, וואו. אתה רואה את זה, נכון? זה נטו זה. זה באמת העניין של ההסתכלות על הכסף. כאילו, מילא היית רואה, נגיד, שכל האנשים האלה שבאמת חוסכים בדברים האלה, הם העשירים, אבל אתה רואה שזה לא. אז כאילו, אתה רואה שעדיין הבן אדם הזה שבור, למרות שהוא מתווכח על כל הדמי ניהול ועל כל הדברים שאפשר להתווכח עליהם, ומנסה לחסוך ולהגיע איפה שאפשר בלי דלק ובלי... אבל לא ככה מתעשרים, אז אולי תראה את העשירים, ותראה מה הם עושים, אתה תראה שיש להם עורך דין, הם לוקחים את העורכי דין הכי יקרים בעולם. אתה תראה שהם לוקחים איזשהו סוכן שעוזר להם בעסקאות, הם לוקחים דברים אחרים, הם לא מחשיבים את זה בכלל. בן אדם בא ברגיל שקונה דירה, אז הוא אומר, רגע, יש לי פה תשואה, נגיד יריח 100,000 שקל, אבל צריך להוריד את 10,000 של העורך דין. אז זה כאילו מוריד לי בתשואה. אז חסכתי בעורך דין, עשיתי עוד 10,000 שקל. אצל עשירים זה בכלל לא קשור, אצל עשירים העורך דין הוא זה שיקבע האם תהיה תשואה. ולכן הוא אומר, קודם כל נשים את כל הכסף על העורך דין, הוא יגיד לי האם אני נכנס פה או לא נכנס פה. הם בכלל לא מחשיבים את זה. וזה שוב, זה אותו דבר על ההסתכלות של השפע. כאילו הם מסתכלים בנקודה מאוד מאוד קטנה על כמה לחסוך וכמה לחסוך, ולא ככה עושים את הכסף. אני מאמין הפוך, אני מאמין שיש איזשהו משפך שיושב לך על הראש, והוא סתום, ואתה בא ועושה חורים קטנים, כל פעם מוציא קצת כסף. אני אומר, תבוא עם מצ'טה, תחתוך אותו,
תתחיל להזרים כסף, אתה תראה שככל שאתה מזרים, ככל שאתה מוציא בעסקים, בכלל רואים את זה. אבל גם בחיים הפרטיים שעושים את הדברים הנכונים, לא לקנות חופשות, אבל שמוציאים את הכסף והדברים הנכונים, עוד כסף מגיע. כאילו דווקא כשאתה עוצר ומנסה לחסוך, השפע מתרחק ממך. פחות מגיע אליך. כי אתה אומר, האנשים, הם רואים את זה כ-zero sum game. אם הוא הרוויח כסף, מישהו הפסיד כסף. אם אני עכשיו שילמתי לעורך דין כסף, אז אני יצאתי פרייר. אתה אומר, יש שפע של כסף בעולם. כלומר, יש, איך אמרת, גיגית של כסף שפשוט, הכסף רוצה לבוא אליך, זה פשוט אתה חוסם את זה לעצמך. זה אחד הדיונים שהכי הרבה היה לנו. אנחנו נגיד, היינו אומרים, הנה, יש פה אבא עשיר, אבא אני, זה אחלה ספר, והיו אומרים, הוא עשה את כל הכסף שלו מהספר, הוא עשה את כל הכסף שלו מהספר, כל הכסף שלו זה מהקורסים האלה. אם הוא היה כזה עשיר, למה הוא רוצה לכתוב ספרים ולהרוויח כסף? כנראה שזה לא עובד לו. נו, למה? כי בראש שלהם, אתה לא עושה משהו שהוא לא קשור לרווח שלך, זאת אומרת, בן אדם שהוא במחשבה כזאת הישרדותית, בכלל לא יחשוב על להפיץ שפע, על לתת לאחרים, על לתת ידע, על לעזור, מבחינתו כל דבר חייב להיות קשור לכסף שנכנס אליי, כי כמו שאמרת, או שאני מרוויח, או שהוא מרוויח, אין באמצע. זה השירים זה הפוך, אני משלם כסף כדי לקבל. עכשיו זה נכון, אני מסכים איתך, בן אדם שהוא לא עובד בעסק, בן אדם שהוא בראש של שכיר, אוקיי, לא אכפת לי אם הוא שכיר או לא שכיר, יכול להיות גם עצמאי, אבל יהיה בראש הזה של מה שאני מוציא לא קיבלתי, הוא בבעיה. האדם שרוצה להיכנס לעולם של ההשקעות, זה לא משנה אם הוא שכיר, אבל זה משנה כמה מהכסף שלו הולך לנתיב של ההשקעות, הוא אומר, לא מעניין אותי כמה אני מוציא, מעניין אותי כמה אני מרוויח. על כל 10,000 שקל שאני שם חוזר 20, אני אשים 100,000 שקל. אתה מבין? אני לא אגיד, טוב, אני אשים 150. אני אומר, אוקיי, בוא נבדוק איפה עובד, בוא נלמד את התחום הזה, בוא נראה איך מייצרים כסף. ברגע שהבנת, זרוק לשם הכל. כל כסף שנכנס, תזרוק. ככה עושים עם עסקים. אתה אומר שכאילו, כשהבן אדם הזה מתקן את המדף, אז הוא עכשיו רואה מול העיניים שלו. יש פה מדף שהייתה שבורה, אני תיקנתי, ברגעים אלה ממש הרווחתי 200 שקל. אבל כשהוא פתאום צריך לשלם 10,000 שקל לעורך דין, ולראות איך זה השפיע רק עוד 5 שנים, לא, פה הוא גנב, אחי. בטח. הוא רוצה לנצל אותי. או ללכת לקורס ב5,000 שקל? בחיים לא, כי יצא ממני, ומה קיבלתי? מה קיבלתי? לא קיבלתי כלום. אבל בן אדם... קיבלתי, כן, בן אדם טוב יגיד, קיבלתי סקיל. בן אדם כמוך, בדיוק, מה הוא יגיד? קיבלתי פה סקילס, קיבלתי יכולות, והוצאתי כסף שיחזור אליי. למה? כי כל העניין של האם יהיה לי כסף או לא יהיה לי כסף בגיל 40, הוא תלוי לא בכמה חסכתי בגיל הזה, אלא לאיזה מצב אני התפתחתי, לאיזה רמה אני הגעתי. האם אני בן אדם שמסוגל להחזיק את הכסף הזה או לא מסוגל? וזה גם מה שאני אומר לאנשים, נגיד בן אדם בא אליי, הרבה פעמים קורה לי, בעיקר במילואים ודברים כאלה, יש לך עסקה? תביא לי עסקה, יש לך עסקה? הם רוצים את הסוף, הם רוצים את הסוף. עכשיו, מה אני מבין? קרה לי כמה פעמים, באמת קרה לי ואז הפסקתי, שהבאתי אנשים עסקה שאני יודע בוודאות, שבשכונה נמכרת 1.7, ואני בגלל שהשגתי את הפריסה, שזה כביכול ל-Friends and Family, השגתי ב-1.5. 200,000 שקל על השולחן. 4 שנים של עבודה וחיסכון, הוא לא יגיע ל-200,000 שקל. לכאורה חייב לקפוץ על זה, נכון? אנשים לא קפצו. שאמרו, טוב, נחשוב, אני אבדוק, אני זה, למה? מה הבנתי? הם לא רוצים את העסקה בכלל. אם זה היה מגיע אליי והייתי רואה את זה, הייתי ישר קופץ על זה, כי אתה מבין את העניין. הם לא מבינים. הם לא יודעים איך להעריך עסקה טובה. הם לא יודעים מה המשמעות של המחיר הזה. הם לא מוכנים בכלל לבוא ולהשקיע. ולכן, כי אין להם כרגע דירה להשקעה. אדם שכבר היה דירה להשקעה, כנראה שהיה קופץ גם על הזדמנות אם הוא היה מספיק הון עצמי להשקיע. האנשים האלה גם יהיה להם את הכסף, יהיה להם את כל הנתונים, יראו עסקה טובה, לא ייכנסו. למה? כמו שאמרנו, ברמה המנטלית שלהם, הם לא דברים ברמה הזאת, הם לא נמצאים שם. אפשר להגיד אותו דבר על אנשים שזוכים בלוטו בהרבה כסף. אני הרבה פעמים אומר את זה לאנשים, ואנשים ממש מתחרפנים. אני אומר שעשיר בעיניי זה לא אדם עם כסף. עשיר ועני זה לא קשור לכמה כסף יש לך, קשור לאיפה הראש שלך. זאת אומרת, אני יכול לראות אנשים שיש להם משכורת של 10,000, שזה נחשב מאוד נמוך, אבל אני רואה לאיפה הכסף שלהם הולך ומה הם עושים איתו. אני אקרא לו, יופי, אתה בן אדם עשיר, לאשר בן אדם שהוא איזה מה שנקרא שכיר בכיר, מרוויח 50,000, אבל מסיים את החודש על האפס. זאת אומרת, מכניס 50, מוציא 50, והוא מבחינתו ברמת חיים הכי גבוהה. אנשים יקראו לו עשיר, יגידו, יש לי כסף עשיר. אני אומר, למה אתה חושב שהוא עשיר? כי הוא מכניס מלא ויש לו בית עם מרחב ויש לו זה. לא ככה מולדים את העושר, העושר נמדד בראש שלו. אני יכול בן אדם ואני אגיד, הוא בדרך להיות עשיר כמו שכולם חושבים בכסף, כי כרגע הוא עשה איזשהו שיפט, והראש שלו נמצא במקום אחר. ככה אני מודד. זה הדבר, המדד היחיד בעיניי לעושר. נראה לי זה אפילו יותר עמוק מזה. כמו שאמרת, אם אני לא סומך על מישהו, כלומר, אני בתודעה הזאת שמנסים לעקוץ אותי, מנסים לעבוד עליי, מנסים להוציא ממני כסף, אז זה סימן כלשהו שאתה במקום של תמיד חסר לי. אנשים תמיד מנסים להוציא ממני. ואז לא משנה כמה כסף יש לך, אתה לא באמת עשיר, אתה בתודעת חוסר, אתה בתודעה שחסר לך, שרוצים ממך, שרע לך. אם אתה בן אדם שאין לו הרבה כסף, אבל הוא בתודעה של איפה אני יכול לעזור, איפה אחרים יכולים לעזור לי, וואו, האנשים האלה רוצים לעזור לי עכשיו, זה לא אומר להיות תמים. ברור, אני לא אומר,
אם יש לך תשווה בין עורכי דין, ברור, גם כל בן אדם, תבדוק את הבן אדם, תבדוק את העניינים, אבל אל תבוא מנקודת הנחה שכל מה שהם רוצים זה את הכסף שלך. באמת, אני מכיר אנשים שהם אומרים, בן אדם שמוכר קורסים, זה לא עובד, לא רק שזה לא עובד, הוא רק יצא עם הכסף שלו מהקורסים, וכל מי שהוא לימד את הקורסים, כאילו כל מי שלמד מהקורסים, לא יצא מזה כלום. ככה הם באמת חושבים שזה עובד. ואני כזה, הנה, נגיד אני, דוגמה הכי פשוטה. אם אני הייתי רוצה לקנות את הדירה לבד, מה הייתי צריך לעשות? בוא נגיד ככה, אני כאילו לא יודע אם זה היה ברור, אני הייתי לקוח שלך. כן? בזכותך יש לי דירה. מה הייתה השיחה הזאת של 3 שעות שהתבצעה? מה קרה שם? אתה בעצם הראת לי שאתה, זה הדירה באופקים, למי שרוצה שיבוא עוד כמה שנים, יש מפתח, שיבוא בכיף. אתה הראת לי איך עברת קבלן, יזם. השווית את הכל. עשית חקר שוק של שבועות, של חודשים, לא יודע, כמה זמן זה לקח? 2 הייתי שם באזור. 2. אבל כן. 2 חרשת שם, ואתה הגש לי אקסל תרלול, ופשוט הראת, יוני, זה הכל. תכיר, זה כל היתרונות פה, כל החסרונות שם, יש לך הכל. תבחר מה מתאים לך. אם אני לבד, אם אני הייתי אומר, אני לא סומך על אנשים שמלווים משקיעים, אני לא סומך על אנשים שמוכרים קורסים. למה הוא צריך ללמד אותי איך לקנות דירה? בדיוק, אם הוא כזה עשיר, שיקנה בעצמו את כל הדירות, למה הוא רוצה ללמד אותי, נכון? אז אם אני רוצה לחסוך את ה-20,000 שקל האלה שאני צריך לשלם למלווה משקיעים, ולעשות את העבודה הזאת בעצמי, זה 2 של עבודה. זה טירוף, אחי, תעבוד חודש. 10,000 שקל. ולא היית מגיע לרמה המקצועית הזאת, כי אתה לא מתעסק בזה. כי אתה לא כל החיים שלך בזה. אני בא לבן אדם שכל החיים שלו בתוך זה, והוא בא להם, מגיש לי את זה על פלטה. והוא אומר, הנה, כך, פלטה של שבת. והוא אומר, כך. אז זה כאילו, ברור לי שה10,000 שקל האלה, זה כלום ושום דבר. אבל עדיין יש אנשים שאני אבוא אליהם עם הטבלה הזאת, ואני אראה להם את כל השיחה, והם לא יקנו את הדירה. למה? למה אתה כן, אני לא יודע, אני שואל אותך. למה? לא מבין את זה. מה היה לך ברור שבשנייה שהנתונים ברורים, אני נכנס? לא, אז כמו שדיברנו, דבר ראשון היה לי ברור... מה עברת מהשלב של אמרת לפני זה, אני אדם בלי דירה, אני משקיע ב-S&P 500, אני משקיע, לא יודע, לטווח ארוך עוד 40 שנה, ומבחינתי באיזשהו שלב קונה דירה, ולגור בה כמובן, לבין זה שאמרת, אני עכשיו עם הכסף שיש לי כיום, נכנס לדירה במחירים שאני יכול, הדירה הכי טובה בנתונים שלי, ונכנס היום לשוק הנדל"ן, ולא מחכה שנה, שנתיים כמו שכולם עושים. אז זה 2 דברים. קודם כל, זה באמת כל העניין של המיינדסט לפני כן. שזה דיברנו, שזה למה כסף זה חשוב, ולמה מה עבר לך בראש? אני רוצה חופש כלכלי. אני רוצה חופש כלכלי, אני רוצה שאני אוכל להתעסק במה שבאמת חשוב לי, שלצורך העניין אצלי זה חינוך, ואני יודע שחינוך זה מקום שאין בו את הכי הרבה כסף, אבל אני רוצה להיות שם, ולא לעשות חלטורות במוצא שהם לקפל מצעים בשביל 100 שקל רק כדי לסגור את החודש. אני רוצה שלא. אני מתעסק נטו בחינוך, ויש לי כסף שגם בא מהצד, ואני לא תלוי באף אחד. יש משפט מאוד חשוב שלמדתי, שאומר שאם אתה תלוי כלכלית, אתה תלוי אינטלקטואלית. זה בדיוק הסיפור שלנו שאמרנו על צה"ל, זה כולם. אם אתה תלוי כלכלית, במקום מסוים קשה מאוד לא להיות תלוי אינטלקטואלית. אתה כנראה תהיה תלוי אינטלקטואלית. אני רוצה להגיד מה שבא לי לעשות, מה בראש שלי, כי אני יודע שהכסף לא בא ממישהו, הכסף בא ממני. מנכסים שאני הבאתי. מעבר לזה, הנקודה השנייה, זה אני אומר לבן אדם הרגיל שרוצה להשקיע, כן, חייב להיות לך קצת שכל, ואני זוכר, 3 שעות האלה שישבתי איתך, היו אין ספור שאלות. כל חשש שהיה לי, האם הדיל הזה באמת יעבוד, האם זה באמת ישתלם, האם זה באמת חכם, שאלתי אותך, ואתה ענית לי, נדל"ן, שוק ההון, מה יותר טוב, מה יותר חכם, דיברתי עם מתווך, אמרתי, תקשיב, אני מדבר על העסקה הזאת, זה נראה לך חכם, זה נראה לך טוב, אמר כן וזה, ברור שווידאתי את זה, אבל שמחתי על השכל שלי, שכשאתה הבאת לי מוצר, יכלתי להגיד עם השכל, כי אתה אמרת לי מה הצפי, מה קורה, מה בדרך כלל עובד, אמרתי, וואו, זה נשמע לי הגיוני, עד עכשיו זה עבד, אין סיבה שזה לא ימשיך לעבוד. הראיתי לי את כל הסיבות למה זה כן ימשיך לעבוד. הבאתי לי את כל המידע של הטבע של אופקים, את כל הבנייה העתידית באופקים, את כל המסביב לאופקים. אמרתי, טוב, על פי כל הסימנים שהראית לי, כנראה שזו עסקה טובה. כלומר, ברור לי שמה שקדם להכל, זה היה מיינדסט, אבל בו ברגע זה השכל שלי. ברור שהייתי צריך לסמוך על השכל שלי. זה לא כאילו מיינדסט, יאללה, יש לי מיינדסט שמנצח, אני אעשה כל דבר דבילי. לא, יש לי שכל. אז זה היה שילוב של 2, אבל במיינדסט זה העיקר. שכל, אני סומך שלרוב האנשים יש שכל. כל בן אדם נורמלי יכול לעשות 1+1. אם אתה לא מבין במספרים, אז תתחתן עם מישהו שכן. אוקיי, עכשיו אנחנו דיברנו באמת על, כמו שאמרת, על המיינדסט. אני רוצה עוד דבר לחזור שוב פעם אחורה.
היה לך את המיינדסט, ואת אמרת שאתה חייב להבין, הבנת שאתה חייב להשקיע בשביל להגיע לרמת חיים שאתה רוצה, וכל הדברים האלה, ולאפשר לעצמך, אבל היה לך את האופציה להשקיע בשוק ההון, כמו שכולם עושים. ואתה בגיל צעיר, בגיל 23, אמרת, אני לא רוצה ללכת לשם, אני הולך וקונה דירה עם ההון שיש לי. עכשיו, שוב, אני לא רוצה להיכנס כרגע למספרים, כי אתה לא יודע מתי זה ישודר וכבר מה יהיו המספרים עד אז, אבל הון מסוים שכנראה לרוב האנשים היו אומרים, אני רוצה לשים את ההון הזה בשוק ההון, ולתת לו לגדול, ועוד 4-5 שנים, שאני כבר אהיה נשוי ומבוסס עם עבודה אחרי האוניברסיטה, אז אני אקנה את הדירה, וכנראה שהיא לא תהיה למגורים, אבל היא תהיה להשקעה. למה אתה אמרת, אני לא רוצה לחכות כל התהליך הזה, אני קונה עכשיו, עם מה שיש לי, איפה שיש לי. אז זה לא כזה מדויק. קודם כל, לפני שאתה בעצמך נכנסת לעולם הזה של הנדל"ן, היית גם חזק בעולם של שוק ההון. באמת זה היה נראה לי, תשמע, ברור להשקיע במדדים, זה ברור, זה פשוט, ואני באמת עד היום משקיע במדדים, כלומר, ברור שיש לי גם שוק ההון וגם נדל"ן, אבל מה היה הסוויץ' שאמרתי, וואו, גם נדל"ן, כאילו, מה היתרון של נדל"ן על פני שוק ההון? יש לשוק ההון יתרונות. אבל באמת ראיתי שהיתרונות של שוק ההון, תגיד לי, כאילו, אתה באמת יותר המומחה בזה, אבל ממה שהבנתי, שוק ההון זה רלוונטי בשנייה שכבר יש לך הון. שוק ההון לא רלוונטי כשאין לך הון. כלומר, אם אני משקיע במקום הכי חכם בעולם, אבל יש לי 30,000 שקל, אז אוקיי, נגיד שזה עשה 100%, וואו, 100%. אוקיי, יש לי עכשיו 60,000 שקל. אבל אני רוצה להשקיע 1,000,000 שקל, ומה1,000,000 שקל לעשות 100% ולהרוויח 1,000,000 שקל, זה מה שמדבר אליי. זה משנה חיים. זה משנה חיים. משנות חיים. 30,000 שקל זה מגניב, זה חביב, אבל זה לא משנה חיים. 30,000 שקל זה 3 חודשים של עבודה אם אתה ברמה נמוכה. נדל"ן, יש את הכלי של המינוף. שבשנייה שקראתי על מינוף, ולא יודע, אם אתה רוצה באמת, אפשר לעשות את המספרים. אפשר לחשבן קצת ולראות באמת למה מספרים של מינוף זה הרבה יותר. זה משתלם הרבה יותר. רק למי שלא מבין את המושג הזה, מה זה מינוף, זה מאוד מאוד פשוט. מינוף, דוגמה, אם אני שם 100,000 שקל בשוק ההון, מה זה אומר? זה אומר שיש לי עכשיו אחוז של בעלות בחברה מסוימת. 100,000 שקל עובדים בשבילי. כלומר, 100,000 שקל, האחוז הזה שיש לי בחברה, זה מה שעובד בשבילי, וזה מה שמניב בשבילי כסף. בעזרת מינוף, מה הכוונה עם מינוף? כלומר, משכנתה, שאני עכשיו אומר לבנק, יש לי 100,000 שקל, תן לי עוד 300,000 שקל, ועכשיו אני משקיע את זה בדירה, יש לי 400,000 שקל שעובד בשבילי. שזה הרבה יותר. עכשיו, אני רק צריך לוודא שבאמת 400,000 יכולים לעשות יותר כסף ממה ש100,000 יכולים. לרוב זה כן קורה, אבל עזוב, זה רק בדירה הראשונה, איפה שאתה משווה, וזה באמת יוצא יותר טוב. אם אתה רוצה להשוות דירה ראשונה לעומת שוק ההון, באמת שם זה עומד. אבל ההתפתחות הלאה, זה עולם אחר. כלומר, אני קורא לזה התחכום הפיננסי. בדיוק. בשוק ההון אין לך תחכום פיננסי. אתה שם את הכסף על הצורה הממוצעת של השוק, ואתה מחכה לטוב ומוסיף שם עוד כסף עד הפנסיה, עד לא יודע, עד מה שתצא ומה קורה כשאתה רוצה להוציא? אתה חייב לממש, אתה חייב למכור ולשלם מיסים. וזהו. ואז מה? זהו, סיימת. איבדת את זה. משכוח. ובנדל"ן זה בדיוק ההפך. לדוגמה, בדירה ב-10.90, שמת 10%, אבל על כל ה-90 עולה הכסף. עכשיו, כמובן שזה חוקים ולא עושים את זה סתם ככה על הבבלה. אבל בסוף, הכנסת 10% ואתה עובד על 100, צריך שזה יהיה השקעה כל כך גרועה, כדי שזה לא היה שווה לשים בשוק ההון בזמן הזה. זאת אומרת, המינוף פה הוא קטלני ברמה שאנשים בכלל לא מבינים אותו, ולכן אני אומר שאומנם יש חסרונות להתחיל בגיל צעיר, ואתה עוד לא יודע, ועוד אין עבודה מסודרת, וכל הדברים האלה שאנשים בגללם חושבים לחכות 4-5 שנים עד שהם כבר יהיו בעבודות יציבות, אבל המינוף שאתה מרוויח ממנו כבר עכשיו, בהנחה שאתה מצליח לסדר את זה בכל מיני תחכומים, הוא עושה לך, הוא הגיים צ'יינג'ר, והוא מראה לך שהרווח פה יהיה בכלל לא קשור למה שהיית עושה בשוק ההון. ופה מתחיל העניין הזה. דבר ראשון זה המינוף. הדבר השני, שגם לא הזכרת אותו, אבל זה המיסוי. המיסוי, אוקיי, אנשים לא, זה גם קצת הבדל של ראש של עני ועשיר. זה בדירה ראשונה מה שאתה מדבר. זה בדירה ראשונה נכון, בעיקר. וגם בשאר הדירות, תכף אני אסביר למה. עשיר, המחשבה שלו נמצאת בשתי דברים, אוקיי? שתי פרמטרים ששוב, איך אני אומר, עשיר ועני, זה מינוף ומיסוי. זה שתי הדברים שאני אומר, השכלה פיננסית, זה הדברים שנמצאים בטופ. כמובן שגם להרוויח הרבה כסף, זה די מראה איפה אתה, אבל זה פחות משמעותי בעיניי. עשירים שהם רואים השקעה, שהם רואים משהו שעובד בשבילם בתחום הפיננסים, הדבר הראשון שהם חושבים זה מה יהיה המיסוי שאני אשלם על זה, הדבר השני שהם חושבים זה מה יהיה המינוף, שזה מצחיק. כי העני, אוקיי, זה בדיוק הפוך. שאל מישהו על מיסוי, אין לו מושג בכלל מה זה. מבחינתו מיסוי, זה יש לו תלוש, הוא קיבל את הכסף כבר אחרי המיסוי, וזהו, והוא רק יכול להתמרמר על זה בארוחת שישי ולהגיד, לוקחים לי 40% מהמשכורת שלי. פה נגמר העניין שלו. המדינה רשעה, המדינה לוקחת ממנו את הכל. פה נגמר העניין שלו ממיסוי, אין לו מושג איפה זה ממשיך, אוקיי?
ברגע שאתה נכנס לעולם של השקעות, אוקיי? ובמיוחד בנדל"ן, ששם יש לך את התחכום, ולא סתם. כי המדינה, יש משפט יש עניין כזה שאומרים שהמיסוי זה לא... זאת אומרת, יש לך עמוד אחד בספר החוקים של המיסוי, שאומר לך איך כן משלמים, ו99 עמודים שמסבירים על איך לא משלמים. זאת אומרת, כל העולם הזה בנוי על לראות איך אני לא משלם את המיסים ואיך אני מרוויח. ולמה המדינה עושה את זה? כי היא רוצה לתגמל את המשק שלה. זאת אומרת, היא רוצה להגיד, דוגמה, לא תהיה אותך לפתוח חברה, כי בתור חברה תשלם פחות מאשר עובד שכיר בחברה. ברמת המיסוי, תוכל לנקות הרבה הוצאות. היא אומרת לך, תשקיע בדיור, אוקיי? תקנה דירות. ספציפית בדירות זה אולי לא 100% נכון בדירה השנייה, אבל בדירה הראשונה היא רוצה כביכול לעודד אותך לקנות דירה לעצמך, ולכן היא אומרת, לא יהיה לך פה מיסוי. ואתה בא, ברוב האנשים באים ואומרים, אני בכלל לא חושב, אני בכלל מושג זה. הדבר שמגיע בשיקול האחרון זה המיסוי שלי, בחיים הפיננסיים. השאלה אומרים, דבר ראשון זה המיסוי, איפה אני משלם פחות מס, שם אני נמצא. ותראה שזולגים לשם. כל פעם שמשתנה חוקי המיסוי, הכסף זולג למקומות אחרים, ושם מנצחים, ואתה רואה בארצות הברית, זה בכלל כאילו, זה מלחמות, העניין הזה של המיסוי. אתה אומר שאנשים מסתכלים על כמה עניים, מיינדסט של עניים, מסתכל על כמה הוא צריך לשלם במיסים, והעשיר אומר כמה אני ארוויח מהעסקה, ולא אכפת לו מהמיסים. והוא בודק את זה, ויש גם יועצי מס, שלא שמעתי אף בן אדם עני שמשתמש ביועץ מס, רק עשירים משתמשים ביועצי מס, ובעצם אומר איך אני אשלם פחות מס, ולפי זה הוא שוקל את הצעדים שלו. כלומר, גם צריך להוריד את המס, זה לא רק כאילו לא אכפת לי מהמס, אני יודע, יש מס, ברור. יש פה משחק, צריך לשחק אותו. ברור, יש איזה חוקים, עולם שלם, אנשים שמתמחים במיסים, זה ממש, התמחות זה תואר, בלהבין את המיסוי. אבל זה לא העיקר. אבל פה יש לך את המשחק. ברור. אתה הולך לפי זה. כן, אבל ולכן אנשים מזלזלים בזה, אבל מבחינתי שאין לך כסף, שאין לך מיסוי בדירה הראשונה, זה שווה מאות אלפי שקלים, זה יכול להיות שווה מיליונים. אנשים בכלל לא מתייחסים לזה. לגמרי. עכשיו, אתה לא מחשיב את זה בצורה עם שוק ההון, כי אתה כמעט, אנשים בכלל לא חושבים על זה. אומרים, טוב, בוא נעשה את החישוב היבש הזה, ואז נוריד 25% תשואה, והנה, זה לא נכון. עכשיו, מעבר לזה, ברגע שיש לך את הכסף... רגע, מה לא נכון? אני אומר, לקחת בצורה היבשה ולהגיד, כאילו רוצים כביכול נגיד, אומרים, טוב, נתחשב נגיד במיסוי, אז אומרים, טוב, אז הנה, ניקח את הרווחים פה, תוריד 25, וקח את הרווחים פה נגיד, והם בלי המיסוי, ואז עדיין עושים את ההשוואה. אבל גם זה לא נכון. למה? כי ברגע שאתה מגיע להון שנמצא בנדל"ן, כמו שאמרתי, המדינה מתגמלת את זה, אתה יכול לקבל ממנו כסף, אוקיי? למשכן אותו, למנף אותו, ועל הכסף הזה אין מיסוי. כלומר, אתה אומר ככה, בן אדם נגיד קנה עכשיו בית ששווה 1,000,000 שקל. הוא אומר, וואו, אני קודם כל שילמתי על זה 250 מהכספים שלי. יש את כל השנים בין לבין שאני שילמתי עליהם משכנתה או שאני אצטרך לשלם משכנתה. אז גם כשנגיד עוד כמה שנים הוא יהיה 1,500,000, ה-500,000 האלה שאתה מסתכל, שאתה אומר כאילו הרווחת, לא באמת הרווחת כזה הרבה. ואתה אומר, דבר ראשון זה לא נכון. כן הרווחת הרבה, ואם אפשר לעשות את המספרים, זה באמת יוצא הרבה יותר ממה שהיית מרוויח בשוק ההון, אבל אתה אומר, עזוב, מההתפתחות שלך הלאה. אתה עכשיו ברגע זה יכול לנקות מהרווחים שלך, לפחות מ-50%, כן, תקן אותי אם אני טועה, מ-50% מהרווח שאתה עשית על אותו נכס, ולמשכן אותו בעצמך ולקנות עוד נכסים. כלומר, זה משחק שאתה יכול לפתח הרבה מעבר לדירה הראשונה. עכשיו, זה באמת למתקדמים. אנחנו עוד באנשים הפשוטים, שנטו רוצים לעשות את השלב הראשון בדירה הראשונה, נראה לי טענה אחרת, שמוריד אנשים כמו זבובים. אני חושב שזה נראה לי הטענה שהכי נשמעת. למה לא להיכנס לנדל"ן? נו. כי הבנקים לוקחים לך את כל הריביות. זה כאילו הכי הריביות. הריביות זה כאילו, אתה יודע שאם אתה לוקח משכנתה של 1,000,000 שקל, בסוף אחרי 30 שנה אתה תשלם 2 מיליון שקל, איבדת 1,000,000 שקל. מה אתה אומר? תשמע, זה... וואי, זה מדליק אותי. זה קשה. זה מדליק אותי. איך תענה להם? עם ישראל רוצה לשמוע. התשובה היא תשובה מאוד מאוד פשוטה. חוסר בהשכלה פיננסית. כי מי שאומר את זה לא יודע איך מתנהלת השקעת נדל"ן. נו, תסביר. כי אם אתה היית משלם 1,000,000 שקל ריבית, אבל מרוויח 5 מיליון, היית מדבר איתי על שאלות? הייתי אומר לך, קח 5 מיליון, תחזיר לי 1,000,000. רגע, שוב, יותר אם הייתי אומר לך, קח 5 מיליון שקל, תחזיר לי 1,000,000. אתה עושה איתי דיל? כן. יפה. אז הנקודה היא, אני שילמתי 1,000,000 שקל, אוקיי, בוא נראה כמה אני מרוויח, בסדר? ועכשיו אנחנו נתחיל לשחק את המשחק. אם אני משחק ברמה האיטית של לצבור כסף, יש מצב כלשהו שתגיע לסכום של כמה מיליונים? כנראה שלא. נכון? לא בסיבוב הנוכחי של החיים שלך. מה, אתה מדבר על S&P ונאסד"ק? אני אומר על לחסוך כסף. לחסוך? לא, איפה? יפה. אז אתה חייב איכשהו להריץ את זה יותר מהר. אתה יכול לבוא ולשים את הכסף במניה שאתה תרוויח יותר ממה שאתה מרוויח. זה טוב. ואתה יכול להיכנס להשקעה, אוקיי? ולקחת כסף שהוא לא שלך, ולהכניס אותו לתוך ההשקעה. זה פשוט מינוף. לקחת כסף אחר, זה יכול להיות ממשקיע ספציפי. אבל אני משלם על הכסף הזה. ואתה משלם על הכסף הזה ריבית. אבל, אם הצלחתי לעשות תשואה יותר גבוהה ממה שילמתי על הריבית, הצלחתי את המשחק, נכון? למה? כי הכסף בעולם הוא אינסופי. כלומר, זה חונה בדיוק על אותו נקודה. הבן אדם יגיד,
אחי, אני משלם, אם אני לקחתי מהבנק 1,000,000 שקל, ואני צריך להחזיר 2 מיליון, הפסדתי 1,000,000 שקל, אבל אתה אומר לו, אבל אחי, הרווחת 4. אז תסתכל על 4 שהרווחת. ולמה הרווחת 4? לא בזכות עצמך, בזכות זה שהבנק נתן לך 1,000,000 שקל. כלומר, אם הבנק, הנה, נגיד, נכניס את זה מספרים, נגיד דירה עולה 1,300,000. לי יש 300, אני יכול לקנות דירה באופקים? לא, יש לי רק 300. אבל אם הבנק נותן לי עכשיו 1,000,000 שקל, משכנתה, עכשיו אני יכול. ריביות. יודע מה? סגור. אל תיכנס למשחק, אל תקנה דירה באופקים. בזכות הבנק, אתה נכנס למשחק. וכן, אתה תצטרך לשלם על זה ביוקר, אבל עכשיו שאתה בתוך המשחק, אתה מרוויח הרבה יותר. כן, אם אתה רוצה להיכנס לרמה הפרקטית קצת, של באמת מה התשובה האמיתית לזה, כי אני דיברתי ברמת המיינדסט, אוקיי? שאני רוצה למנף כסף, לשלם עליו את המחיר שלו, אבל להרוויח יותר. זה הדבר הראשון, אוקיי? כי אם אני ארוויח 25% ואני צריך לתת 5%, אז זה שווה לי. במיוחד שהכסף הזה הוא אינסופי, כי אני יכול לקבל עכשיו כמה מיליונים, כמו שאמרנו. תבנה את המכונה ואז תריץ אליה כמה שיותר כסף. אנשים אומרים הפוך, אני לא רוצה להוציא כסף. אבל בוא נדבר עכשיו ברמה הפרקטית, אוקיי? כשאתה משלם את הריבית שלך על המשכנתה הזאת, שאנחנו מחלקים את זה ברמה החודשית, יש לך סוחר שנמצא בדירה, אוקיי? הסוחר הזה משלם לך חלק מהכסף, אוקיי? עכשיו הריביות גבוהות, אז באמת המשכנתה שלך, נגיד, תהיה סתם 100, אז הוא ישלם... הנה, בוא, נכניס מספרים. אני לקחתי עכשיו משכנתה על 1,000,000 שקל, החזר חודשי, לרוב, נגיד, 5,500, 5,000. נו, אוקיי. נגיד, זה המספרים כיום, אנחנו ב-2025. כן. כרגע, החזר חודשי להלוואה של 1,000,000 שקל, עומד בערך 5,500. אוקיי. שוב, אני לא רוצה להיכנס למספרים, כי המספרים יכולים לבלבל, אבל שוב, יש לך את 5,000 שקל החזר שלך, מתוכם אחוז מסוים הוא הריבית, הסוחר משלם לך, מחסה לך את הריבית, ואפילו עוד קצת מהקרן. מה יוצא פה עכשיו אחרי 30 שנה? נגיד, באמת, ברמה הכי פשוטה, אחרי 30 שנה. יש לך סוחר שילם לך את כל הריבית וחלק מהקרן, לקחת הלוואה של 1,000,000 והחזרת 700, נגיד, 300,000 שקל שאתה נקי, בלי קשר לעליית ערך בכלל. כלומר, הסוחר, אוקיי? כלומר, אתה אומר שהסוחר הוא שילם את כל הריביות, הכל נפל עליו, לא עליי. עכשיו, מה הבן אדם יגיד? לא, עשית לי טריק. כי הכסף שהלך לבנק מהסוחר יכל להגיע אליי. אתה אומר, אבל שוב פעם, הוא לא היה מגיע אליך, כי לא היה סוחר. אין סוחר ב-S&P, בזכות הבנק יש לך סוחר. אנשים לא מבינים את זה. למה זה כל כך קשה להם להבין? זה כאילו, אם אני משלם לבנק 1,000,000 שקל, לא משנה כמה אני מרוויח, זה לא שווה את זה. זה הזיה. מעבר לזה, למה הם חושבים על זה? שוב, אם אנחנו נכנסים לרמה הפרקטית, ההחזר החודשי שלך, עם השנים הוא יורד. למה? אוקיי? בהנחה שאתה עושה דברים נכונים. שוב, כי אתה יכול תמיד לפרוס את ההלוואות, וכי החזרת חלקים מהחוב. כלומר, אבל השכירות... מחזור משכנתה, כאילו. כן, אבל השכירות בדיוק ההפך. השכירות תמיד עולה. השכירות עוד 30 שנה, אני לא יודע אם אנשים בכלל מצליחים לדמיין, לעומת השכירות היום. כי היום אפילו השכירות נחשבת באחוז מאוד נמוך. זאת אומרת, אם אתה משווה לעולם, איך זה יכול להיות שבארץ 3% תשואה? זאת אומרת, על הדירות? זאת אומרת, השכירות 3% מהמחיר של הדירה. כן. ובארצות הברית יכול להגיע ל-10-11. זאת אומרת, זה עדיין נמוך, אבל גם אם זה לא יצמיד את זה לכל העולם, אבל זה פשוט יעלה בקצב נורמלי, עוד 30 שנה השכירות תהיה עצומה והריבית שלך, והזה שלך יהיה קטן, ההחזר החודשי, אתה תעשה מלא כסף שנכנס אליך. וזה בשונה משוק ההון, שאולי יש דיבידנדים, אבל זה בשונה משוק ההון, זה באמת כסף שנכנס לך כל חודש. אתה לא מאבד, אתה מכניס לעומת שוק ההון שלא רואה כלום, אלא כן יש לך דיבידנדים, שזה לא במספרים הגדולים כאלה. בדיוק, אז היתרון השני הוא באמת, זה היתרון, אתה לא צריך לממש חלק מההון שלך בשביל ליצור תזרים. בנדל"ן אתה יכול לעשות שתיהם. 500 אנשים שמשקיעים עכשיו. אתה לא יודע באיזה גיל תרצה את ההכנסה הפסיבית שלך. מה יקרה אם תרצה להכניס כסף ולמכור כל כמה זמן, כל חודש, חודשיים, כל רבעון, אבל ה-S&P עכשיו יהיה בירידה. אתה ממש יצווה איתך הלב, כי אתה מוכר הון בצורה לא טובה מספיק. ומה יקרה אם, לא יודע, בסוף זה ייגמר, כי עכשיו היה ירידה חדה והמשכת למשוך. יש בשוק ההון, ההון והתזרים הם די סותרים. אוקיי? אם אתה בוחר בתזרים, אתה תפגע בהון שלך. אם אתה בוחר בהון שלך, אתה תפגע בתזרים, לא יהיה תזרים. תמיד לא הבנתי את הנקודה הזאת. אתה יכול לבחור מניות שמחלקות דיבידנדים, שזה נגיד אני מחשיב תזרים, כן. אתה יכול לבחור שמניות מגדילות ההון. אם אתה עכשיו בטווח של הגדלת ההון, אל תבחר בדיבידנדים, כי זה כמעט לא יעלה. אבל אם תבחר בהגדלת ההון, אין לך אופציה להמיר את זה פתאום בדיבידנדים. אתה חייב למכור, לממש, לשלם מיסים כמו ילד טוב, ולהעביר את זה. בנדל"ן זה לא ככה. התזרים וההון באים ביחד. והם משחקים לך, אתה יכול לשחק בהם. בסדר? לגמרי. השיחוק הפיננסי פה הוא משמעותי. אז בעצם אתה אומר ששוק ההון זה כאילו אם יש לך מספיק כסף לקנות דירה, תקנה דירה. אם אין לך, בסדר, תיכנס לשוק ההון בינתיים. אני אומר שההסתכלות של אנשים על השוואה לשוק ההון ונדל"ן היא בכלל לא נכונה, כי הם מסתכלים מבחוץ בתור בן אדם שלא מבין בכלל איך עושים את זה. ושמסתכלים ככה, באמת קשה להשוות, כי זה מוצר אחר לגמרי, אין קשר ביניהם. אתה מבין? כאילו, אנשים לא יודעים להיכנס עכשיו לרמה הזאת של להגיד מה המינוף פה ומה הריביות ומה זה. בדרך כלל את ההשוואות האלה זה בן אדם שלא מבין הרי, כי אם הוא מבין הוא כבר המשקיע. אז אתה לא מבין איך אתה מצפה להשקיע. אבל הנה עוד נקודה. הנה עוד נקודה שאני בטוח שזה גם מוריד הרבה אנשים מהגל.
דבר. עוד נקודה, הם אומרים ככה. הם אומרים, מה זה שוק ההון? כשאנחנו אומרים שוק ההון, זה לא אומר די ברוקר שאני משקיע במלא, לא יודע, אינווידיה. לא. כשאני אומר שוק ההון, אני מתכוון שאני משקיע באיזה מדע טוב, אני זורק את הכסף לשם, לא עושה כלום, אפס עבודה. נדל"ן זה מלא עבודה. זה להתעסק, ופה ושם. אז מה שאני עונה לאנשים האלה, זה כנראה שאתם רוצים לעשות את הכל לבד. הם אומרים, זה כולל עורך דין, וייעוץ משכנתאות. תעסק עם סוחרים, תקן את השירותים. או, גם, כאילו, מה, אתה רוצה לתקן שירותים כל החיים שלך? כאילו, וואו. קודם כל, כן, אם תגיד לי, יוני, האם אתה מוכן לתקן שירותים פעמיים בשנה, בשביל שעוד 10 שנים יהיה לך 2 מיליון שקל, אני אגיד כן. פשוט אגיד כן. או שאני אתן למישהו 1,000 שקל. זה לא שאתה מתקן, זה מישהו אחר מתקן. או שאני אשלם למישהו שיעשה את זה בשבילי, בסדר, לא משנה. אבל הרעיון זה שהם חושבים שהם אומרים עורך דין, כאילו, וואו, אני צריך עכשיו ללמוד תואר כדי לדבר עם העורך דין הזה. העורך דין בא, כאילו, רק שאנשים יבינו מה זה אומר כשאתה קונה דירה שאתה צריך עורך דין. זה אומר שכשאתה קונה דירה, הכלבה נותן לך חוזה. איך קורה התשלומים, איך קורה הבנייה, מה צריך לקרות לפני מה. אז אתה מביא את זה לעורך דין, והוא עובר על הכל, והוא אומר לך אם זה חוזה טוב. אחר כך, כשהוא מסיים לעבור, הוא בא אליך, הוא אומר, יוני, הסתכל, יש פה נקודה א', ב' וג' שצריך לשים לב אליהם, אני אעשה טופס שינויים, נראה אם הקבלן מסכים, לא מסכים. זה, כאילו, עורך דין, צריך להתעסק עם עורכי דין. לא, זה לוקח בערך יום, כאילו. ייעוץ משכנתאות, זה כאילו, זה מילים שמפוצצים, והם כאילו מלחיצים את הבן אדם, אבל זה כלום, ושום דבר לעומת מה שאתה מקבל. וזה גם, זה חלק מהמיינדסט של כאילו, אולי זה עוד משהו שהייתי צריך ללמוד. רוב האנשים, הם אומרים, אני רוצה, אבל זה וזה וזה. וזה מה שנקרא, זה מוריד אותם מהגל. כלומר, לי יש איזושהי מטרה פה, אבל בגלל שיש לי מלא דברים שמורידים אותי, אז אני יורד מהגל. ואני לא אקח את המטרה הזאת. לעומת זאת, האנשים בצד השני, הם אומרים, אני רוצה את זה. איך אני יכול להשיג את זה למרות כל הדברים האלה? כלומר, הם יגידו, לא שואלים האם, הם שואלים איך. בדיוק. יש אנשים שהם אומרים, מבחינתם זה אפשרי. אני רוצה דירה. או אני רוצה הרבה כסף. יודע, אני אקח את הדוגמה של הדירה. אני רוצה דירה, אין לי איך לעשות את זה, צריך משכנתה, אבל זה מיליון שקל, ריבית, אני אשלם ריביות, אז זה מוריד אותי מהגל. במקום לשאול, בואו נראה איך זה כן מקדם אותי. כלומר, לא מסתכלים על הטוב, איך אני כן יכול להצליח, הם מסתכלים על הרע. את הדוגמה הזאת לא הייתה טובה, אבל הנקודה היא הובנה. אני לא מבין את האנשים שאומרים את זה, כי אתה רואה שכל הכסף נמצא בנדל"ן. אתה רואה שכל החברות הכי גדולות שמרוויחות הכי הרבה, הן מתעסקות בנדל"ן. אתה רואה שאנשים בכל העולם מדברים על נדל"ן כנכס עיקרי, גם אבות ההשקעה בשוק ההון, משקיעים כמות מטורפת של הון בנדל"ן, אוקיי? אז הם לא יודעים את כל זה. אז אני אומר, אז למה אתה לא מנסה אפילו להבין? למה אתה לא מנסה אפילו לראות מה אני אולי מפספס? כאילו, לבוא ולהגיד, אני פוסל את זה בגלל זה, זה כל כך לא נכון. כאילו, אתה רואה שזה כן עובד. אתה רואה שאנשים מייצרים מזה מלא כסף. אין להם קטע חושב שכולם שקרנים, אבל אם לא כולם שקרנים, אנשים עושים מלא כסף. אז מה אם... תבוא ללמוד איך מתמודדים. יש ריבית, איך מתמודדים. יש סוחרים, איך מתמודדים. יש לי, לא יודע, אני מפחד מהמינוף, אני מפחד מהשם. זה, איך אתה מתמודד עם זה? תבוא ותשאל ותגלה. אבל ברגע שאתה חושב בראש, אתה מרחיק את זה, אני לא מבין בכלל מה הם אומרים אצלם בראש. כאילו, הם מפחדים להיכנס לעולם הזה מכל מיני משפטים שהם שמעו פעם מאיזה קופאי בסופרמרקט, שכאילו אמר, אני לא נכנס לנדל"ן בגלל הריביות, וזה כאילו חוסם אותם. עזוב, אל תיכנס לנדל"ן, אבל תיפתח לאופציה, תשמע על זה קצת, כמה זה ככה רבע שעה ביום, תדבר עם אנשים שמתעסקים בזה, תבין מה קורה שם. ואז לאט לאט אתה תראה, ככל שאני דיברתי על זה יותר, היה לי יותר ביטחון בזה, כי הבנתי בזה יותר, כי ידעתי מה הסיכונים, מה לא הסיכונים, ואז הייתי יותר בטוח בזה. אנשים שפשוט זורקים את עצמם, ואומרים, נדל"ן לא בגלל הריביות. זה רק... או עוד משפט, אומרים לך, בשביל להצליח בנדל"ן צריך הרבה כסף. אם אין לך, אתה לא יכול. מה אתה עונה לזה? לא נכון. למה? זה לא נכון. קודם כל, תלוי מה זה הרבה כסף. יש אנשים שבשבילם מיליון זה הרבה כסף, יש אנשים שבשבילם 500 זה הרבה כסף, ו100,000 שקל זה יכול להיות הרבה כסף. תלוי לאיזה בן אדם. אני אומר, שבוא תנסה, בוא תלך לאנשי מקצוע, ותגיד שלום, עם הכסף שלי, אם אני יכול, אם יגידו לך לא, אז תגיד, אוקיי, באיזה סכום אני כן יכול? אוקיי, עכשיו יש לך יעד, תגיע אליו, תתחיל ללכת לכיוונו. אבל אל תגיד לא, ואז תחכה 20 שנה, כי אני מכיר הרבה מאוד אנשים שההון הוא לא הבעיה, יש להם הרבה מאוד הון. הבעיה היא, כמו שאמרת, בראש. הם לא חושבים שצריך לקנות דירה, הם לא רואים את עצמם קונים דירה, הם לא מתעסקים בזה, הם פשוט ממשיכים עם מה שהם עשו כל הזמן. לכן אני אומר, האנשים האלה, אל תגיעו לגיל 30-40 ואז תהיו ככה מקובעים. אתם עכשיו בגיל צעיר, המוח שלכם הוא דינמי, הוא משתנה. תלמדו, תבינו, תכניסו לראש שלכם שזה אפשרי, ותראו איך עושים ועם מי אני צריך ללמוד. הכי חשוב זה ללמוד בשנים האלה. אם אתה בן 20, אתה לא לומד כל הזמן מלא דברים חדשים, אתה פוגע בעצמך, כי המוח שלך מתנוון, הוא נשאר מקובע.
אתה הולך רק לאוניברסיטה, אתה נשאר מקובע, כי מבחינתך זה המסלול, ואתה לא צריך להשקיע מעבר, כי ההשכלה שלי כבר באוניברסיטה. ואז אתה נפגע מזה בסוף, כי אתה לא פותח את האופקים שלך. וההפך, אנשים עשירים פותחים כל הזמן את האופקים, אני שבאים ומציעים לי דברים, אני כל הזמן שמח לשמוע, ההפך, אני קצת תמים, אני מאמין שכולם צודקים וכולם נכונים וכולם, בכל מקום אפשר להרוויח. ואני בא לשמוע השקעות פה, בחול, בזה ככה, ואני באמת, יכול להיות שבדי פעם אני פגע, אבל אני חושב שב-99% מהמקרים זה יועיל לי, כי אני באמת בא לשמוע את הבן אדם. הוא אומר שהוא עושה כסף בארצות הברית, בוא תלמד אותי איך. אתה עושה כסף בשוק ההון, במשחק, בוא תראה לי איך עושים. תסביר לי מה הולך, ואני אחליט אם אני נכנס לזה. טוב, זה כבר אתה נוגע פה במשהו של אומץ. או לא אומץ, יחס לכישלונות. זה אולי גם משהו. שאני לא יודע כמה זה עזר לי ספציפית בנדל"ן, אולי זה כן קצת, אבל זה משהו שעוזר לי עכשיו בחיים הרבה יותר. יחס לכישלונות. אנשים מפחדים, כאילו בוא נדבר על זה, אנשים... איך אתה מגדיר הצלחה וכישלון? בוא נראה את זה ככה. וואו. כישלון, אין כזה דבר כישלון. כישלון זה אחד הדרכים בהגדרה שיובילו להצלחה. כלומר, אם אני אומר לבן אדם, יש שתי סוגי בני אדם. אם אני אומר לבן אדם, א', אתה תצטרך להיכשל 300 פעם לפני שתצליח, והוא יברח, הוא בצד הזה של המפה. אם אני אומר לבן אדם שני, אתה צריך להיכשל 300 פעם כדי שתצליח בפעם ה-301, והוא יגיד, יאללה, איפה אני נרשם? זה הבן אדם שכבר עבר את הגדר. יש משפט גאוני ששמעתי מהרב זקס. זצ"ל. הוא אמר, מי שמפחד להיכשל, ייכשל. מי שמוכן להיכשל, לא יש סיכוי להצליח. למה זה כל כך גאוני? מי שמפחד מכישלון, שהכישלון כל כך מרתיע אותו, הוא לא ינסה בכלל. הוא לא ינסה. מי שמוכן ליפול... וזה הכישלון. בדיוק, הכישלון זה הדרך להצלחה. הדברים הכי גדולים, נגיד מהקשרים שנפרדו ממני והכי נפלתי בהם, למדתי מזה כל כך הרבה, בזכות כל הפעמים שנפרדו ממני, שאני נפצעתי, שאני נפגעתי, בזכות כל הדברים האלה הצלחתי להתחתן בסוף. כל המסרים שלמדתי משם עזרו לי בכל פעם בקשר הבא, וזה לא רק נכון בזוגיות, זה נכון בכל דבר בחיים. כל אזור בו אתה נכשל, אתה נהיה בו יותר חזק. אז למה לפחד מכישלונות? במקום מסוים, תן לי כישלונות. זרוק עליי, תן לי לנסות כמה שיותר דברים מפגרים, תן לי להיכשל. אני ראיתי הגדרה יפה שאומרת, ההפך זה הצלחה, אם הצלחה נגיד פה, ההפך מהצלחה זה לא כישלון. כישלון נמצא פה. ההפך מהצלחה זה האדישות. זה לא לעשות. זאת אומרת, אני נגיד, איפה נתפס כישלונות? אני נגיד, בתור בעסק, אתה מוציא המון כסף, ולא תמיד הוא מחזיר. אתה מנסה, אז אפשר להגיד שזה כישלון. מבחינתי זה לא כישלון. מבחינתי הכישלון זה אם לא הייתי מנסה ולא הייתי מוציא, כי אז לא הייתי בחיים מגיע ליעד. אבל אם אני ניסיתי ולא עבד, ואני שיפרתי ולא עבד, ואני שיפרתי ולא עבד, לא הלכתי אחורה, הלכתי קדימה, ואני הרבה יותר קרוב להצלחה. הכישלון הכי גרוע הוא האדישות. זאת אומרת, יותר גרוע מזה שאתה עושה משהו לא טוב, זה אם לא תנסה בכלל, כי מזה אין סיכוי שתלמד ואין סיכוי שתגיע גם. אבל זה בדיוק נוגע לנקודה שדיברנו. זה לא ישיר. אני רוצה לתקן את המדף ושיהיה לי מדף. אני לא רוצה להיכשל 5 פעמים. הרי, נגיד בפעם השלישית אתה מצליח, עד שאתה מגיע לפעם השלישית אתה בדאון. אבל אם, אז זה מפחיד. זה מפחיד, אתה צריך אומץ בשביל להיכשל 5 פעמים. זה גם יכול לעלות לך בכבוד שלך. אני לא מנסה לכתחילה. כי אולי פגע לי הכבוד. זה הכי גרוע. אז אל תעשה כלום, יאללה בתלם, תלך מה שכולם עושים את זה, באדם נורמלי. עכשיו, מה הבעיה? מה קורה אם אתה נהיה בן אדם נורמלי? הרי כולם היום נורמליים, ולכולם יש דירה. כל האנשים מסביב שהם נורמליים, סך הכל יש להם דירה, משכנתה, בסדר, אבל הם נורמליים, יש להם חיים טובים, אז מה הבעיה להיות לא נורמלי? מבחינה פיננסית, אתה אומר? אני טוען שבשביל להיות נורמלי בעתיד מבחינה פיננסית, במצב שלנו במדינת ישראל, אתה חייב להיות הרבה יותר מהנורמלי כיום. אתה חייב להיות הרבה מעל הממוצע, כדי שתוכל לחיות רמת חיים ממוצעת בעתיד. ככה אני טוען, כלומר, אם אתה... כי המצב הכלכלי הוא לרעתך. זאת אומרת, המחירים כרגע, זה המצב של הכלכלה המודרנית. מי שלא משתפר בצורה אקטיבית כל הזמן, בהכרח הולך תמיד אחורה. זאת אומרת, אם עכשיו תכין לך משכורת, שהיא תהיה גבוהה לתמיד, גם אם היא כרגע גבוהה, בעוד 10 שנים היא פחות טובה מהיום. למה? כי הכלכלה תמיד משתפרת. זאת אומרת, הדברים, הערך של המטבע יורד, המוצרים משתדרגים, ואתה בעצם נשאר מאחור. כלומר, אם פעם בשנות ה-80, כשלי היה משכורת של 30,000, הייתי נחשב מטורף, וככה כל האבות שלנו חיו, עבדו, קנו נכסים, ויש להם עכשיו בית, רכב, עניינים, היום, אם יש לך את המשכורת של 30,000, אתה בחיים לא תגיע לכלום. וזה רק הולך ומחריב. כלומר, המחשבה הזאת של להיות אדיש, להיות כמו כולם, זה יהיה בסדר, כי עד עכשיו זה היה בסדר, זה ממש לא נכון. כמו שכולם רואים. מחירים עולים כמו לא יודע מה. הבעיה הגדולה שאני מאמין ששוב, לא יודע אם זה בכוונה או לא בכוונה, אני לא רוצה להיכנס לקונספירציות, אבל הבעיה שאנשים לא רואים את המצב הזה, זה בגלל הכמות הלוואות שנמצאת בשוק היום,
הלוואות לא טובות, הלוואות רעות, ולכן קשה מאוד להעריך מה נחשב ממוצע. אם עכשיו היו מפשיטים את כולם מכל ההלוואות שלהם, אוקיי? והיית רואה באמת מי מגיע לו לגור במרכז, מי מגיע לו לנסוע ברכבים האלה, היית רואה מצב הפוך לגמרי. היית רואה שרוב האוכלוסייה לא יכולה להרשות לעצמה רכבים, לא יכולה להרשות לעצמה חופשות, לא יכולה להרשות לעצמה חינוך לילדים, לא יכולה להרשות כלום. למה? מה האחוזים? של ההלוואות? כמויות, האשראי הכי גבוה שהיה פעם, זה לא רק בארץ, זה בכל העולם. האשראי הצרכני. הכי גבוה בכל העולם. איך יכול להיות? פעם זה לא היה דבר כזה נפוץ. לא היית נוסע לחופשה, היום אתה חייב לנסוע לחופשה פעמיים בשנה, אז אתה לוקח בשביל זה הלוואה, וזה תקין. אתה מבין? ולכן אתה אומר, טוב, אז המצב שלי לא כזה גרוע. אני לא אצא מהאזור הנוחות שלי, אני לא אתחרפן עכשיו כדי להרוויח עוד כסף. כי אני חי כמו כולם. אבל אתה לא יודע כמה הוא בחוב וכמה הוא בחוב וכמה הוא... תראה, לפני שאנחנו מסיימים, אני רוצה לשאול אותך קודם שאלה שמעניינת אותי. אתה באמת אמרת שלא היה לך דירה, והחלטת שאתה קונה דירה, ועשית את זה יחסית בזמן מהיר, וקנית. וכמו שאמרנו, זה צעד מאוד חריג בגיל הזה, ואני מניח שלרוב החברים שלך אין עדיין דירה. אז איך מסתכלים על זה? איזה יחס קיבלת מהסביבה? האם קיבלת איזושהי ביקורת? בכללי, איך התמודדת עם המצב הזה של איך החברה מסתכלת עליך עכשיו? וואו, שאלה מעולה. קיבלת על זה ביקורת? קיבלתי על זה ביקורת בתהליך, שאמרתי שאני רוצה לקנות דירה, אבל בשנייה שהייתה לי אחד, אנשים הבינו. הפסיקו. אבל אני חושב שזה במקום מסוים, זה טוב שהם מבקרים אותי. קודם כל לעצמי, אבל גם, אני חושב שזה טוב, כשאתה מבקר מעשה, אתה יכול לראות אם זה נכון או לא, ואני גם ביקרתי אותך, כלומר, כשאתה רואה שמשהו עובד רק, אז אתה מקשיב לו. מיינדסט, דבר איתי כמה שאתה רוצה על ערכים ועל מיינדסט של מנצחים, אם זה לא עובד בפועל, אני לא אלך לשם. אני זוכר, אחד הדברים שהכי דחף אותי להיכנס לעולם הזה, זה כשאתה אמרת לי, יוני, אני התחלתי גם לקנות נכסים, יש לי נכסים. בשנייה שראיתי איזה נכסים יש לך, ובדיוק מה אתה הרווחת, אמרתי, מה שהוא מדבר עובד וזה נכון. אז אני מדבר לאנשים, מיינדסט, זה, כישלונות, אומץ, הם אומרים, בסדר, פתאום אומר, הנה, אח שלי, קניתי דירה עכשיו, אני בן 23, זה כבר לא צחוק, זה כסף אמיתי. זה לא צחוק, הנה, יש לי את זה פה, מראה לך הכל, מה תגיד? הם כזה, ואז הם מתחילים לחשוב, טוב. פתאום, הם מתקשרים אליך בלילה, שומע אחי, דיברתי עם אשתי, פתאום. אין, כשזה עובד, זה עובד. כן, האומץ הוא בהתחלה. למי שזה, ברגע שהדרך עובדת ואתה בפנים, כל הדלתות נפתחות. הצלחת. טוב, תודה רבה לך יוני רום, היה פרק מעניין מאוד, דיברנו על אין ספור נושאים שאפילו לא קשורים לכסף ונדל"ן אלא מעבר לזה. שלב אחד למעלה. תודה רבה לכל מי שהיה איתנו היום. תמשיכו לעקוב באינסטגרם, בכל הרשתות, תבואו לראות קצת מהחיים האישיים שלי. תדרגו אותנו, תעשו לייק. וזהו, תודה רבה יוני, נפגש בפרקים הבאים. תודה על הכל, תודה שהזמנת אותי ותצליח בכל מה שאתה עושה. אתה עושה עבודת קודש. שימחת אותי.